שלום, אני ענת צ'רני, זמרת באופרה הישראלית, ועכשיו אני כאן אספר לכם על פסטיבל האופרה באקו. שנה עברה, שנה חלפה לה, והנה שוב אנחנו נמצאים לקראת פסטיבל האופרה באקו. התחלנו לפני שנתיים עם האופרה דון ג'ובאני, ובשנה שעברה האופרה נישואי פיגארו, שתיהן של מוצרט. והשנה שוב אנחנו עם מוצרט, והפעם עם האופרה המרגשת, החטיפה מן הארמון. ולא רק האופרה חטיפה מן הארמון, יש לנו עוד המון חוויות והפתעות מוזיקליות בשבילכם. בואו תשמעו מה יש לנו הפעם. האופרה החטיפה מן הארמון מספרת על סלים הטורקי שיש לו הארמון מלא בנשים, אבל מתאהב דווקא בקונסטנצה, היפהפייה האירופאית שנחטפה אל הארמון שלו. קונסטנצה מבלה את ימיה בהמתנה ובציפייה לבלמונטה אהובה שיבוא ויציל אותה. אבל באותו הזמן היא גם קצת מתעניינת בסלים שיש לו שרם מאוד מאוד רציני. מוצרט הלחין אופרה כלילה עם מוזיקה נהדרת כרגיל ועם דמויות משעשעות, ובמרכז הסיפור המפגש הטעון במזרח למערב. ובביצוע שלנו אנחנו נשים דגש גדול על המפגש הטעון הזה. אז מוצרט בפסטיבל האופרה באקו, בפעמיים הקודמות זה הצליח לנו ואני בטוחה שהפעם זה אפילו יעלה על הציפיות. אז אתם תבואו, נכון?